לתפארת ותמשיך את העץ המדהים של אבא. על פי אבי הקדוש, ביום שמולים לאדם 13 שנים, עליו לעשות סעודת הודיה גדולה, להודות להשם יתברך, עד שהגיע למצוות. ושגב רק רצה בר מצווה שמחה, ריקודים ומוזיקה. אבל מה לעשות? נולדתי בשלושת השבועות. נועם, שגב ואני התלבטנו ארוכות, האם ואיך לשמוח בשלושת השבועות. אולי את הבר מצווה לדחות? אבל סובב סיבות. באמצעותכם משפחת לוזון, בזכות שמחת הכנסת ספר התורה, התאפשר לשגב לחגוג בר מצווה עם תזמורת ושמחה, ועל כך תודה. זכריה הנביא מנבא שצום הרביעי, שזה י"ז בתמוז, וצום החמישי, שזה תשעה באב, יהיו לבית יהודה לששון ולשמחה ולמועדים טובים, פשוט לחגים. אז הנה, ממש בחוש, אנחנו היום חוזים בהתגשמות הנבואה, לפחות בחלקה, איך ימים בין המצרים נהפכים לימים שמחים. נגיל ונוסיס בזאת התורה, תודה לכולכם שבאתם לשמוח איתנו. אני מזמין את הזמר ביני לנדאו להשמיח קצת את הקהל.